שלום, אני עובר לייעוץ אצל אריה טוקר, וכל פעם שאני נפגוש איתו, קודם כל אני עולה בטונים, הוא בחור 100, לא 10, 100. דבר שני, הטלפון מתחיל לצלצל ועסקאות מתחילות להיסגר. אני מאוד מאוד ממליץ, מאוד ממליץ על סקסס וממליץ על אריה טוקר, מי שרוצה להרים את העסק שלו לגבהים ולעבור את ה-20, 30, 40, 50 אלף חודש, שילך לעשות ייעוץ אצל אריה טוקר. מהר!